מה אני אעשה, איך אני אצא מפה, אני דובי קטן, מה אני אעשה, מה אני אעשה. הבעלים שלי לא פה, אני פה נשארתי לבד כמו ילד בגן שאני ננטש, אני דובי קטן, מה אני אעשה, מה אני אעשה. אני לא מאמין, הבעלים שלי לא הגיע כבר שעות, שבועות. אני לא מאמין, יו, אני לא מאמין, שבועות ושעות שהוא לא הגיע. איך זה יכול להיות, אני דובי קטן, אני דובי קטן. מה אני אעשה, וואו, אני לא יודע מה לעשות. צופה, אדוני הצופה, איך אני אפתור את הבעיה הזאת? איך אני אעזור מפה, אני דובי קטן? אני לא יודע מה לעשות, אולי אני אפול.